פשיניסטות, אני מקווה שעבר לכם יום נעים. אני עושה היום את הסרטון הול תמנון השני שלי. די מהר עשיתי אותו כי באמת היו לי כבר כמה דברים ששמרתי וגם עשיתי עוד פעם נכנסתי. ומה שמדהים זה שנכנסים לתמנון ופעם בשבוע זה, אלף כל הם מקבלים סחורה כל הזמן, זה מהחנויות האלה, אבל הדבר השני זה שהם גם מזיזים את הסחורה בחנות. אני חייבת להמליץ לכם בצורה מאוד מאוד גלויה על הסניף שאני מאוד אוהבת, ביקרתי בסניפים אחרים ואני יכולה להבין למה פעם לא הייתי נכנסת לתמנון, כי זו חנות שהיא מאוד מאוד צפופה, יש לה תחושה מאוד מאוד לא... בהרבה מקומות היא לא מסודרת, או שיש שם, לא יודעת, הזרימה של החנות בספציפית בכפר סילבר, כידוע, אני אשקלונית, הוא מאוד מאוד נוח, אני מאוד אוהבת אותו, אני מאוד מתחברת אליו, ואני חושבת שזה אחד מהסניפים היותר מוצלחים שם. אני גם מכירה צוות העובדים שם באופן אישי, נכנסתי לשם בפעם המי יודע כמה, ובאמת קניתי עוד כמה דברים. יש עוד שני פריטים שאני עדיין רוצה לקנות, אני פשוט מחכה, אתם יודעים, די מהר המחירים יורדים, וברגע שהם ירדו בפעם הראשונה אני גם אקנה. זה קרדיגנים ארוכים, אחד בצבע אפור ואחד בצבע סגול אפור כזה, ממש יפים, הם עולים כרגע אני חושבת 70 שקל, ואני אשמח שהם ירדו אפילו ל-50 שקל או 60 שקל רק כדי להרגיש שלא נדפקתי, אני מודה, אני מאוד מאוד אוהבת אותם. בכל מקרה, הייתי שם השבוע, קניתי את חצאית הטוטו, חצאית הבלרינה, קניתי אותה לשתי חברות שלי, קניתי לשחר, עוד אחת בצבע נוד, וחוץ מזה גם קניתי עוד שלושה פריטים שהם לא בשבילי, כי קניתי אותם לחנויות שלי. תמנו לי, מי שלא מכירה, יש בה גם ילדים וגם גברים. מחלקות די מוצלחות, יצא שהרבה פעמים אני קונה שם דברים לחנויות שלי, כי במקרה אני שם, אני לא אכנס לחנות בגדים בדרך כלל, לילדים. אבל כשאני נכנסת אז תמיד המחירים לא מתאימים ולא זורם לי. את הדברים האלה אני רואה כמוצבים, מזיזים כאמור את כל הדברים בתוך הסניף, וכך יוצא שאני נחשפת לדברים שהם היו מגיעים במידות שלי, אני הייתי חומדת. אני רוצה לציין פה עובדה לפני שאני מראה לכם. אני מאוד משתדלת לקנות לאחיין, יש לי שלוש אחייניות, אני מאוד משתדלת לקנות להם דברים שהם לאו דווקא בצבע ורוד. אני לא נמנעת מצבע ורוד, אני מאוד אוהבת ורוד, אלא שאני חושבת שברירת המחדל בדרך כלל לילדות הוא שהכל ורוד, ואני מאוד משתדלת להכניס עוד צבעים. ואם היה לי אחיין, כן, הייתי קונה ורוד. למרבה הזעזוע, אני חושבת, של גיסי. וזה שקניתי שני פריטים שהם ורודים, זאת אומרת כמה אני אוהבת את זה. הלוואי והיה את הדבר הזה במידה שלי, הייתי קונה אותו. הדבר הראשון קניתי, יש לי שלוש אחייניות, הקטנה קטנה קטנה, היא פחות משנה ולא מצאתי משהו שזה. אלה היו על הקולבים שלה 20 שקל, אז קניתי שלושה פריטים 60 שקל. מחירים מקוריים זה, מלכתחילה זה היה 30 שקל, זה נראה לי היה 49, וזה היה 40. אז הדבר הראשון הוא קניתי לה גדולה, קניתי לה חצאית שאני כן אתקרב ואני לא חושבת שיהיה אפשר לראות יותר מדי. טוב, אנחנו נעבוד את זה. אני אנסה לעשות תקריב בצילומים כדי שתוכלו לראות, כי בעצם יש לה שיין, שיין ממש מדהים וקריאה למעצבות. אם אתם מוצאות את הבד האלים מבריק הזה בצבע ורוד או כל צבע אחר, בבקשה תקנו אותו ותכינו ממנו חצאית, אני אקנה אותו במחיר של מעצבות לגמרי. יש פה איילים חמודים, משגעים, זה מקסים. קניתי את זה במידה 12, אני מאוד מקווה, מקסימום זה טיפה גדול, אני תמיד כזאת, אם יש לי ספק אני תמיד קונה מידה אחת יותר גדולה, גם כשאני קונה מתנות לחברות. מאחורה זה גומי, ואז כתוספת, יש גם טייץ כזה ארוך, נכנס כזה, גם במידה 12, בצבע ורוד, הוא לא לגמרי טרם, אבל אותה דוגמה, פשוט הדפס יותר גדול, אותו הדפס, אבל גדול יותר, זאת אומרת, זה לא אותו בד, והוא בצבע, הוא בד רגיל, בעוד שזה יש לו מין שין כזה, אז אתם יכולות לראות שזה לא בדיוק אותו צבע, אבל זה לגמרי יעבוד, ואני בטוחה שלאחותי יש חולצה ורודה בצבע זה, ועוד מיליון גוונים של ורוד. אז כן, עוד מיליון גוונים של ורוד. לקטנה יותר שהיא בת, והאחיינית הגדולה שלי היא בכיתה א' לצורך העניין, היא בת היא תהיה בת 7 שנה, כן, אני לא מתבלבלת. השנייה היא בת, היא תהיה בת 4 שנה, אז היא בת 3, וראיתי את הדבר הזה ותמנון, תקנו עוד גלילים של הבד הזה, אני רוצה את זה בגרסה מבוגרת, בבקשה, ואני מבטיחה לכם שזה יימכר, מבטיחה. מבטיחה. חצאית שהיא סוג של דמוי טוטו,
עם גומי קטן וסגול ונצנצים וכאמור על הבגדים האלה אני כנראה צריך לעשות תקריב צילומים כדי שתוכלו לראות את הבדים. זה פשוט כל כך יפה. 20 שקל כל פריט. אני מאוד אוהבת לעבור דרך הקולב הזה ולקנות למדי פעם לאחייניות שלי דברים. אז הלאה, אני עוברת לפריטים הבאים. אז הדבר הראשון שאני אדבר עליו זה החולצה שנמצאת עליי. או שלטה 20 שקלים או שלטה 30 שקל, אני כבר לא זוכרת. כן, אז החולצה שעליי הייתה או 20 שקלים או 30 שקלים, זה לא היה מחיר מקורי, המחיר המקורי היה 49.90, היא מגיעה ממידות 0 עד 4, יש לה עוד 3 גוונים ואני שוקלת ללכת ולחזור ולקנות אותה, כי יש לה מפתח מאוד רחב, מה שהרבה פעמים אני לא מוצאת, כי אחד מהדברים שמאפיינים את הגזרה שלי, היא שיש לי גזרה רחבה בכתפיים, מה שמאוד מקשה עליי במציאת ג'קטים, וגם לזה מצאתי פתרונות. כשאני מוצאת חולצה בגזרה כזאת, שגם האורך שלה, אתם לא רואות, אבל האורך שלה מפה הוא מאוד מאוד אידיאלי, אז אני מאוד... אז כאמור אני מאוד אוהבת את החולצה הזאת, פסים אבל הם עובדים והגזרה נכונה ויש פה מספיק שרבול שזה נוח לי והיא מאוד מאוד כיפית ואני לא יודעת להסביר את זה. כבר יצא לי שלבשתי אותה פעמיים ולכן היא כבר עליי, אבל כן. הפריט השני, דיברתי בהול הקודם על וייסטקוטס, אז זה לא וייסטקוט, זה מין וסט קרדיגני עבד יותר חורפי, יש לו כזה, זה נקרא ווטרפול האפקט הזה, שזה נראה כמו מפל נשפח, זה מגיע ממידה 1 עד 4, זה מגיע ב... זה מגיע בחציל כחול ומלנג, לא יודעת מה זה מלנג', מישהו יודע מה הכוונה כשהם רושמים מלנג', כי זה כבר פעם שנייה שאני רואה את הצבע הזה, אני מוצא גם מה זה, אני רוצה את זה בחציל. מלנג' זה בטח זה, כי זה לא חציל ולא כחול. מעולה. זה מגיע ממידה 0 עד 4, אני לקחתי 4. יש לזה גם כיסים פה בצד. זה פשוט נראה לי ביחד עם, איך זה נקרא? צווארון? טורטלנק. צווארון גבוה, אני לא זוכרת איך קוראים לזה. נראה לי ממש יפה, ממש מוגניב. יוסיף איזשהו טאץ', קצת שכבות מבלי להעמיס, כי חם לי כל הזמן, גם בחורף. אז זה מעולה. אני לא זוכרת כמה זה עלה, יכול להיות שזה עלה 30 שקל. במחיר המקורי של זה 70 שקל. אבל נראה לי או 20 או 30, נראה לי 30. הפריט השני שמגיע בעוד שני צבעים, זה מגיע בצבעים ירוק, שחור וכחול, המחיר המקורי הוא 69, אני קניתי את זה ב-50 שקלים. אקסטרה סמול על אקסטרה לארג', אני לקחתי את הירוקה. תשימו לב אבל, מבחינת גזרה יש בנות. קודם כל זה בהחלט יעבוד לגזרות גדולות, גם עד מידה 46 ועולה 48, תלוי בגזרה שלך. רק תשימו לב שיש לזה בד תפר באמצע, שלי בדרך כלל זה אחד מהדברים היותר בעייתיים ואיכשהו זה עובד פה, אבל תשימו לב לזה כי יכול להיות שזה בעייתי בשבילכן. אז זה סמלה שחייבים למדוד, היא מאוד נעימה על הגוף, יש בה משהו מאוד מגניב, זה מצטרף לגמרי לטרנד הזה של שיער אדום וסמלה ירוקה, אתם תראו שהירוק קצת חוזר פה עוד פעמיים בהול הזה, אבל מאוד אהבתי את הסמלה הזאת, מאוד נמשכתי אליה, ראיתי אותה לכולה. היא צריכה למלא את האינסולין שלה. השרוול פה הוא 3/4, שזה בערך הסגנון שאני הכי אוהבת בחורף, כי אני לא באמת אוהבת ארוך, ואם אני אוהבת ארוך, אז זה ארוך ארוך כזה שמכסה את המפרקים של האצבעות. אני לא אוהבת משהו שהוא ביניים, וכל הזמן בחורף, אם יש לי משהו שמגיע לפה, אני כל היום אעשה ככה את התנועה הזאת, כאילו אגרוף למעלה את השרוול. אז מבחינתי הארוך הזה הוא הכי מוצלח. פריט שני שקניתי, פריט שלישי ורביעי שקניתי, ראיתם אותו בהול הקודם שלי, זה השמלות האלה, אמרתי, זו השמלה שראיתי בהדקוורטרס של תמנון בירושלים, אני מתה על הדוגמה הזאת, ואז אמרו לי שיש עוד שני דוגמאות, הדוגמה הזאת שזה טורקיז ירוק, ואני לא יודעת כמה מצלמה תופסת את היופי של השמלה הזאת, ויש אותה גם בירוק זית, פשוט לא היה במידה שלי, אני עדיין אורבת לה ומקווה למצוא אותה, כי השמלות האלה שסיפרתי לכם בהול הקודם, שמלכתחילה הם עולות 30 שקל, ירדו ל-20 שקל. אז זה בד נורא קלל, והן נורא נחרשות, וכן, זה לא בד מעצבות שעולה 300 שקל, ופאק 20 שקל, כאילו, איך אתם לא יכולות לרשות את עצמכם לקנות את כולם? כל השמלות, ששת הדגמים, ששת ההדפסים, 120 שקל. אז תמדדו אותה, יש להם מאחורה רוחסן, עם מי שזה יותר מקשה עליה ללבישה. תמדדו אותם, ואם הן מוצלחות לכם, נהדר. הכי גרוע, הרווחתם שמלת בית ב-20 שקל, שהיא נוחה וגם יפה, וגם אפשר לקפוץ אותה למכולת. למרות שאני לא מתכוונת לבוש את המכולת, אני פשוט מתכוונת לחרוש שלה. הגזרה נוחה, זה מהמם, אני מתה על זה, פשוט נהנים. ועוד דבר שקניתי בהול הקודם, ולא היה בחנות כשקניתי בפעם הקודמת, זה החציות האלה. בפעם הקודמת מצאתי אותה בצבע כחול, והראיתי לכם ונורא אהבתי אותן, 30 שקל. והפעם היה אותם גם בצבע הירוק המהמם הזה, אבל מה שתפס לי את העין, זה הצבע החמרה,
שאם אתם קבועות אחרי מספיק זמן, אתם יודעות שיש לי חולשה לצבע הזה. מבחינתי זה הצבע של החורף שלי, לא אדום, חמרה. וחמרה עם דגשים של שחורים והטפס כזה, אצטקי, זה מעולה. 30 שקל, אני... כן, קניתי אותה חצאית בשלושה צבעים. מי היה מאמין, זה קרה. אבל זה נורא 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 יפה. לא יכולתי לוותר עליה. אני נורא אהבת אותה. אם חשבתי שאני אחרוש על הכחולה, אז אני אחרוש על החומרה, וגם הירוקה, כאילו, כולה לצבעים ממש מדויקים, אני ממש אוהבת אותן. הלאה. ג'ינס. קניתי, יש להם ג'ינסי ב-50 שקלים עכשיו. אימרתי על אחד בצבע אפור. הסיבה שהלכתי עליו זה, קודם כל, תסתכלו מאחורה, יש להם medium waist. זה לקחתי במידה 46, בסיבה שלקחתי אותו א', כי הוא מידיום, זאת אומרת, הוא לא, אין להם גזרה גבוהה, יש להם או לא או מידיום, אבל יש לו, אתם רואות לייקרה למעלה, שזה הכי טוב בשבילי. הוא כן ג'ינס רגיל, זאת אומרת שהוא לא ג'גינגס, אבל אימנתי עליו, בכל זאת התאים לי להתחדש. ממש מתחשק לי לעשות לו שפשופים, כי אני מרגישה שזה בדיוק יראה טוב כזה, קצת פתחים פה, והיה כמה דגמים שכן יש להם, אבל כבר... כבר ראיתי אותם כבר אחרי ששילמתי, אז אמרתי לעצמי, די, מספיק, יאללה, כאילו, קצת מספיק כסף. והפתעת המאה, קניתי ג'גינגס ב-70 שקל, שזה יקר לטעמי, אבל בהתחשב בזה שזה בדיוק מה שאני מחפשת, הוצאתי 70 שקל על ג'גינגס, שזה המחיר המלא. הדגם הזה נקרא לונדון, שזה פחות או יותר מתאר יותר את הגזרה, כי יש גם לונדון שהם לא ג'גינגס. זה משופשף, היה אותו גם בדגם קצת יותר בעיר. הייתי שמחה עם... זה כחול משופשף כזה. עוד פעם לא רואים... הנה, עכשיו רואים את הצבע. הייתי שמחה לרמצוא אותו באינדיגו ובצבע תכלת, יש כמה צבעים שהייתי שמחה. אבל כן, זה עם כיסים, זה ג'גינגס, שזה מה שחיפשתי, ואני עדיין מחפשת עוד כמה. והייתי שמחה אם היו מוצאים את זה בעוד... כאילו עוד אופציות לג'גינגס שם, כי לא ראיתי באמת יותר מדי. אגב, הג'ינס האפור מגיע עד מידה 46. הג'גינגס מגיעים עד מידה אקסטרה לארג', אני לקחתי 46 ואקסטרה לארג' כמובן. וזהו. זה בעצם היה ההול שלי. אני מאוד מקווה שאני ארגע בינתיים עם הקניות שלי מתמנון. כאמור, דבר היחיד שאני באמת מתכננת זה הקרדיגן עם האפור והסגול. חולצה שהראיתי בהול הקודם, אם אני אמצא אותה בשמנת, כי פשוט היא נורא נורא מוצלחת על הגוף. ואם אני אמצא עוד ג'גינגס והסמלת ירוק זית. ואם אני אקנה, אז אני אעלה את זה בהול נפרד. הדבר השני של השוקולד זה אולי לקנות את זאתי בצבע הלבן. אני לא יודעת, אני חושבת שחלק מהסיבות שהחולצה הזאת יבואת, זה דווקא בגלל הצבעים הקיים, אז אני לא בטוחה לגבי זה. זה היה ההול שלי. כמו תמיד, כל הקישורים הרלוונטיים יהיו למטה בתיבת התיאור, הפינטרסט, אינסטגרם, דף הטוויטר, הבלוג ודף הפייסבוק שלי, כמו תמיד. אוהבת אתכם תמיד, אל תשכחו לעשות לייק וסאבסקרייב. ביי, יום טוב.